הבוקר, בלב שבור, אנחנו עם משפחותיהם של אורי דנינו, אלכס לובנוב, אלמוג סרוסי, הירש גולדברג פולין, כרמל גת ועדן ירושלמי, זיכרונם לברכה. לפני מספר שעות התקנו את המשפחות כי גופות יקיריהן הותרו על ידי כוח צה"ל במנהרת תת-קרקעית ברפיח. על פי הערכה הראשונית העומדת ברשותנו, הם נרצחו באכזריות על ידי מחבלי חמאס זמן קצר לפני שהגענו אליהם. הם נחטפו חיים בבוקר 7 באוקטובר על ידי ארגון הטרור חמאס. גופותיהם הותרו במהלך הלחימה ברפיח במנהרה תת-קרקעית, במרחק כקילומטר מהמנהרה ממנה חילצנו לפני מספר ימים את פרחן קאדי. בימים אלה, בשעה שישראל מנהלת מסע ומתן אינטנסיבי מול המטפחות במאמץ עליון להגיע לעסקה, החמאס ממשיך לסרב בתוקף לכל הצעה. חמור מכך, באותו זמן ממש הוא רצח 6 מחטופינו. מי שרוצה החטופים לא רוצה עסקה. אזרחי ישראל, אנחנו נלחמים בכל החזיתות באויב אכזר שרוצה לרצוח את כולנו. רק הבוקר הוא רצח 3 שוטרים בחברון. ראינו את האכזריות הבלתי נתפסת של רוצחי החמאס ב-7 באוקטובר, וראינו אותה שוב במנהרות מתחת לרפיח. העובדה שהחמאס ממשיך לבצע זוועות כמו אלה שביצע ב-7 באוקטובר, מחייבת אותנו לעשות הכל כדי שהוא לא יוכל לבצע את הזוועות הללו שוב. אזרחי ישראל, המאמצים שלנו לשחרר את חטופינו נמשכים כל העת. מאז חודש דצמבר, חמאס מסרב לנהל מסע ומתן אמיתי.